מול דוברת, עובר אותו ומייצר את השתיים בכוח הכוח. גיא פנימי, כדור נהדר לרגלן שמוציא החוצה נהדר, שמוציא החוצה נהדר, שנותן נהדר לפנימי, שנותן נהדר לדלטון, ורגלן נהדר מהפינה, הכל נהדר היה בהתקפה. מה עושה נשגב? לפנימי. רגלן רוצה עוד אחת back to back, אוקיי. אוקיי, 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 זה 9-0 או 13-2, תקראו לזה איך שאתם רוצים, זה רגלנד לעוד שלשה, אוקיי, הוא הגיע, מתחמם, הוא הגיע, הוא משתלט, הוא משתולט, ינסה לפחות, רגלנד משאיר מאחוריו את הפסואן, איזה יופי של פעולה, היה טואנסים אני קורא לה. פוזיישן אחד בין הקבוצות, אף אחת מהמתמודדות לא מצליחה לייצר פה איזושהי בריחה משמעותית. רגלנד רוצה לייצר עוד שלשה. רגלנד! ג'ו, רגלנד! חצי מטר פנוי, הטווח לא רלוונטי, הצ'קה היא אותה צ'קה. מבקש את החסימה מקייזר, ומרים עוד אחת. טוב, טוב, תקשיב. לא מבין מה קורה פה. את המנגינה הזאת, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. שים לב לג'ו רגלנד, תן לו אוריו. מה עושה רגלנד? הולך ימינה עכשיו, מגיע ללאה, ג'ו רגלנד. גודס רוצה גם פאול בירושלים ממשיכה, כמו במשחק הראשון. שני מילים, ג'ו רגלנד, בתוך הצבע, מחוץ לצבע. שוב אני אומר, ואני בא פה אחרי ש... אין מה להגיד, אתה לא יכול אחד על אחד. פעולה אחת אחורה, נגיעה של ווילי ווקמן, שבחמש דקות עושה דברים נהדרים. צריכים למהר חולון, איזה חור שם בצבע, וג'ונסון מוצא את רגלנד. רגלנד כבר מרים את הראש, רואה את ג'ונסון בצד שמאל, ברחוב, נשגב, אבל רגלנד לבד, וכשנותנים לו ללכת שמאלה, אז זה ככה מסתיים. וזה רגלנד, תן לו את השמאל, לריברסנט הרגליים, ראית תוך כדי מהלך הוא מסתכל. רגלנד פנימי קייזר יחד עם ג'ונטון ומגי, רגלנד עכשיו הולך ימינה, לא יכול לעבור את דוברת, משאיר את זה למגי, עכשיו הוא פנוי לשלוש, רגלנד, בוודאי! רגלנד, שוב הולך שמאלה, שוב לאפ ושוב נקודות, זה בנקר מארץ הבנקרים שהוא הולך לשם.